מסכת בבא מציעא דף נ"ז, אנחנו מתחילים מהמציעתא דשמיא בדף נ"ז עמוד א', שלוש שורות מלמעלה. אומרת הגמרא, אמר רבא אמר רב חסך, באי רבא מעונה אין להם, ביטול מקח יש להם או אין להם. הכוונה מדובר כאן לגבי קרקעות, לגבי קרקעות אנחנו אמרנו שאין להם עונה. ועכשיו הגמרא דנה, נכון שעונה אין להם, הכוונה אם זה מגיע עד שישית, אז אין להם עונה. אבל מה הדין אם זה יותר משישית, הכוונה 1/5, 1/4, האם אנחנו אומרים שיש כאן ביטול מקח או אין בהם ביטול מקח? והגמרא דנה ואומרת. אומרת הגמרא, אמר נחמן, הדר אמר רב חיסא, פשיט רבמי, עונה אין להם ביטול מקח יש להם. אז הוא אמר שעונה באמת אין להם, באמת כמו שאנחנו אמרנו, אבל ביטול מקח יש להם, דהיינו כמו מטלטלים בדבר כזה. וזה הגמרא אומרת, רבי יונה אמר הקדשות, רבי יונה אמר קרקעות, ואת רבי משמד רבי יוחנן. דהיינו אנחנו אמרנו שאלי בדי רבי יונה אמר הקדשות, אלי בדי רבי יונה אמר קרקעות, ושתיהם משמד רבי יוחנן, והגמרא מסבירה. אמרו ענה, אין להם ביטול מקח יש להם. והגמרא אומרת ככה, מאן דאמר אמר הקדשות כל שכן הקרקעות. אבל מאן דאמר הקרקעות, אבל הקדשות לא. הכוונה מי שאומר על הקדשות כל שכן על הקרקעות, מה זה בין הקדש לקרקע? אבל מי שאומר על הקרקעות, אבל לגבי הקדשות, מי אמר באמת יכול להיות שאין צורך על ההונאה? למה קדש שמוע? דאמר שמוע, לקדש שווה מנה, שחילולה שווה פרוטה מחולל. אז אתה רואה שזה לא מדאורייתא, מה שנאמר וחיללתה, זה לא מדאורייתא, אלא מדי רבנן. אז בעצם אנחנו אמרנו, מי שזה אומר שזה הולך על ממונות, אבל ההקדשות, אין חינם, זה לא אותו דבר, מכיוון שלגבי הקדשות יש בהם ביטול מקח, אבל לגבי ממונות יש בהם ביטול מקח, אבל לגבי הקדשות אין בהם ביטול מקח. למה שזה לא כמו שמואל? כי שמואל אמר, הקדש שווה מנה שחילה שווה פרוטה מחולה. עכשיו הגמרא דנה ואומרת, עכשיו יש לנו כאן בעצם מחלוקת בין רבי, עלי בדי רבי יונה אנחנו אמרנו, שלפי רבי יונה אנחנו אמרנו דווקא לגבי הקדשות, לפי רבי רביה דווקא לגבי קרקעות. עכשיו הגמרא מקשה על רבי יונה, אם היה קודש בעל מום, מדובר כאן שיש כאן בהמה שהיא בעלת מום, וכשהבהמה הזאת היא בעלת מום, ואתה רוצה לפדות אותה, כי אם היא לא בעלת מום, אתה לא יכול לפדות אותה, מכיוון שזה הדייה ותמורתו יהיה קודש. אבל אם היא בעלת מום, מה הדין? אומרת הגמרא, אם היה קודש בעלת מום, יצא לחולין, אז בעצם אני אמרתי, זה תמורת זה, זאת אומרת, הקדושה שזה עוברת לזה, אז הקדושה שהבעלת מום עוברת לחולין, וזה הופכת אותה לקדושה. אבל צריך לעשות לו דמים, צריך לעשות לו דמים. ומה הכוונה? צריך לעשות לו דמים, הכוונה, אם לדוגמה הוא שווה ב-100 שקל, הבעלת מום שווה ב-100 שקל, והתמימה של חולין שווה 80 שקל, אז אתה צריך להוסיף עוד 20 שקל להקדש. אומרת הגמרא, אמר רבי יוחנן, יצא לחולין דבר תורה, וצריך לעשות דמים מדבריהם. הכוונה היא כזאת, באמת הוא יצא לחולין מדאורייתא. אבל צריך לעשות לו דמים, הכוונה להוסיף לו כסף, זה מדבריהם בדבר דרבנן. ויש לקש אמר, צריך להפנות לו דמים מן התורה. אני רבי שמעון בן לקיש, צריך לעשות לו דמים גם כן מן התורה. אוקיי, זאת אומרת, אז יוצא לנו מכאן ככה, שאני בדרבי יוחנן, יש הבדל בין אם יצא לחולין זה מדאורייתא, או לעשות לו דמים זה מדרבנן. אני בדרש לקיש, גם צריך לעשות לו דמים מן התורה. שואלת הגמרא, במה עסקינא, איך מדובר כאן? אילם המחדי עונה, אם תרצה להגיד שמדובר כאן מחדי עונה, הכוונה בשישים. נו, בעיה נאמר, רש לקיש צריך לעשות דמים, דבר תורה. בזה רש לקיש צריך להגיד שצריך לעשות דמים, דבר תורה. ואתנן, אלו דברים שאין להם עונה. הקרקעות והעבדים והשטרות והקדשות. זאת אומרת, דבר כזה הוא לא יכול לחול כל משנה מפורשת שאומרת שאין להם עונה. אלא מדובר כאן לגבי ביטול מקח. הכוונה היא מדובר כאן לגבי יותר משישית. זאת אומרת, יותר משישית אלא חמישית ורביעית וכן זה הדרך. אומרת הגמרא, לגבי ביטול מקח, שאלי מדרי רבי יוחנן זה מדרי רבנן, ואלי מדרי יש לקיס זה מדאורייתא צריך להוסיף. אומרת הגמרא, בעיה למה רבי יוחנן צריך לעשות דמים מדבריהם, ואתה רוצה להגיד לי שצריך להגיד אלי מדרי רבי יוחנן שצריך לעשות מדרי רבנן, ואמר רבי יונה ההקדשות, ורבי יונה אמר הקרקעות, רבי יונה אמר שדובר כאן לגבי הקדשות, מה שמה מכאן של הקדשות? צריך כן, כמו שאנחנו אמרנו, יש כאן ביטול מקח מדאורייתא. ורבי יונה אומר, הקרקעות ותרוויו משמד רבי יוחנן אמרי, הונאה, בין אין להם ביטול מקח יש להם, אז אם כן אתה רואה מכאן שיש להם ביטול מקח, אז אם כן קשה לי בדי רבי יונה שאומר שיהיה הרבי יונה שאומר שזה מדאורייתא בדבר כזה מדאורייתא לגבי הקדשות, ובכל אופן אתה רואה לי מכאן שאני בדי רבי יוחנן, אנחנו אמרנו מדי רבנן לגבי שבא לפדות את העשה בעל מום. אומרת הגמרא, לא עולה בביטול מקח, באמת מדובר שם לגבי ביטול מקח, ואם פחותה רבי יוחנן להשתקש, תדע להשתקש את הרבי יוחנן. באמת אני אגיד לך שהרבי יוחנן אומר מדאורייתא כמו ראש לקיש, וראש לקיש אומר מדי רבנן כמו מדאורייתא. אומרת הגמרא, אם כן, במה היא כמפליגה, מה המחלוקת שלהם? אומרת הגמרא בדי שמואל, דאמר שמואל, הקדש שווה מנה שחיללו על שווה פרוטה מחולל. זאת אומרת, שמואל אומר שהקדש שווה מנה שחיללו על שווה פרוטה מחולל. שאני בדי ראש לקיש, זה לא מחולל. אני בדי רבי יוחנן, אחרי שהפכנו את זה, זה מחולל.
אומרת הגמרא, מר אית לדי שמואל, אני בדי שיטת רבי יוחנן, הוא סופר כמו שמואל, אחרי שהפכנו אותו, הוא אמר לי אית לדי שמואל. אומרת הגמרא, והיא בעתם, מה עוד תירוץ? דכולי עלמא אית לדי שמואל, כולי עלמא סופר כמו שמואל, שאפילו אם לקחת כדי שווה מנה ופדית אותה על פעותה, אז אין לכם זה מחולה. ואיך הבעיה כמפליגה? מר סבר, שחילולו אין לכתחילה לא, שחילולו אין לכתחילה לא. מר סבר אפילו לכתחילה, זאת אומרת, עלי בדי שיטת ריש לקיש, אפילו לכתחילה יכול לבדות את זה. מה שהייתה לפידר עלי בדי רבי יוחנן, רק בדיעבד ולא לכתחילה. ואם הייתם עוד תראות לעולם, בכדי עונה, באמת מדובר כאן לגבי בכדי עונה, הכוונה היא, כדי בשישית, ולא כמו שאנחנו אמרנו יוחדה בכדי עונה. ולא טיפוך, תגיד רבי יוחנן אמר מדי רבנן, בריש לקיש אמר מדי אורייתא. אומרת הגמרא, ובדי רב חיסדא כמפליגי, המחלוקת שם בדי רב חיסדא, דאמה, מהי אין להם הונאה? אינם בתורת הונאה. זאת אומרת, שאנחנו אמרנו אין להם הונאה, הכוונה הם לא בתורת הונאה, דהיינו, דאפילו פחות בכדי הונאה חוזר, זאת אומרת שחוזר בכל דבר. כשאני אומר אין הונאה, הכוונה חוזר בכל דבר. ואם כן, אני בדי רב יוחנן, אנחנו אומרים, זה מדי אורייתא. זה מדי רבנן, אני בדי רב ריש לקיש. הוא אומר שאפילו פחות מכדי הונאה גם כן חוזר, כי זה מדאורייתא. זאת אומרת, אני בדרבי יוחנן זה מדרבנן, ואני בדרבי יוחנן זה מדאורייתא. שואלת הגמרא מאיתי, ועכשיו הגמרא שואלת על רב חיסדא, שמה רב חיסדא אמר כמו שאנחנו אמרנו, שהונאה אין להם בתורת הנאה, שאפילו פחות מכדי הונאה גם כן חוזר, נכון? שאפילו פחות מכדי הונאה חוזר, שואלת הגמרא מאיתי, וריבית והונאה לאדיוט, ואין ריבית והונאה להקדש. הכוונה היא, ראינו ברייתא שאומרת שיש ריבית והונאה לאדיוט, ואין ריבית והונאה להקדש. זאת אומרת, אין איסור הונאה ואיסור ריבית, נועם להקדש. אומרת הגמרא, עכשיו, את כל שאר הדינים אנחנו נדון בהמשך, אבל אומרת הגמרא ככה. אומרת הגמרא, אז אם כן, אתה רואה מכאן שיש לנו ריבית והונאה לאדיוט ולא להקדש. אז אתה רואה שלהקדש, יש לנו, אין לנו ריבית והונאה. אז איך אתה רוצה להגיד שאפילו מכדי, פחות מכדי הונאה, הרי בכלל אין לנו הונאה בכלל? אומרת הגמרא, מי עלים המתיתים דוקים לה בתורת הונאה? החינם ריבית ודין הונאה לאדיוט ואין ריבית ודין הונאה להקדש. אומרת הגמרא, אלה חינם, זה כמו המשנה, שבמשנה אנחנו אמרנו הונאה ואנחנו תרגמנו את זה כמו רב חיסדא לגבי דין הונאה. אותו דבר גם כן כאן, תגיד לי, מדובר כאן לגבי דין הונאה, דין הונאה, דהיינו שאין להם דין הונאה, אלא אפילו פחות מכדי הונאה, גם כן עוזר. שאלת הגמרא, יחי, היינו דקטה לי סייב, אז זה חומר בעדיות ובמקדש. אומרת הגמרא ככה, אז אם כן, מה שכתוב לנו בסייב, אז זה חומר בעדיות ובמקדש, סליחה, עיר בית ליטנינה מזה חומר בעדיות ובעדיות, ההונאה. אומרת הגמרא ככה, הרי בעצם אם אתה רוצה להגיד לי זה חומר בעדיות, אם אתה רוצה להגיד לי בסיפה מה שאנחנו אמרנו, זה חומר בעדיות ובהקדש, הרי אנחנו, תגיד לי גם כן, זה חומר בהקדש ובהדיות, אלה שלגבי הונאה, יש יותר חומרה שאפילו פחות מכדי הונאה, גם כן חוזר. אבל אתם מה אחי, אשתה, בישנם זה חומר בעדיות ובהקדש ותולו, בישנם לגבי זה חומר בעדיות ובהקדש, זה מה שיש, ולא יותר מזה, אלא הקדש זה חומר ותולו, אלא הקדש זה חומר ותולו, יש הרבה יותר, זה הקדש ותולו, וכי לגבי הקדש ותולו, אני בדשתת רשי, אנחנו הבנו מה הכוונה, זאת אומרת, שלגבי הקדש, יש הרבה, הקדש הרבה יותר חמור מאשר הדיוט. מה שהקדש לגבי הדיוט, הרבה פחות חמור מהקדש. אבל התוספות אומר לנו, אומר כאן, פירוש זה חידוש שהדיוט חמור, אבל בהקדש, זה חומר ביטמי, הכוונה היא כזאת, שאתה יכול למצוא הרבה חומרות בהקדש מאשר בהדיוט, אבל בהדיוט מבהקדש, אתה לא יכול למצוא הרבה חומרות. שואלת הגמרא, ריבית דהקדש יחידה, איך מדובר לגבי ריבית דהקדש? אילה מדעוס וגזבר 100 ב-120, והיה לו מעל גזבר, וכי משמע על גזבר, עצום מעותיו לחולים, ואבו לא ידי הדיוט. זאת אומרת הגמרא, מה זה ריבית של הקדש? אם תרצה להגיד לי, שהוא הזכיר דבר, הגזבר, הזכיר דבר ב-100 ב-120, סליחה, הרי במקרה כזה מעל הגזבר, וכיוון שמעל הגזבר, אז המאות יוצאו לחולים, ואז אם כן זה של הדיוט. אומרת הגמרא, אמר רב רשאי, יחד מהסכין לקנות שקיבל עליו ספק סלטות מ-4 ועמדו ב-3. הכוונה היא כזאת, שהוא קיבל עליו בתחילת השנה לספק סלטות ל-4, עוד לפני שהוקם השוק. ואחרי שהוקם השוק, הסתבר ב-3, ואז אם כן, משהו נתן את הכסף מראש, שלא כמו השוק, זה בעצם על 4, זה עצמו, ריבית. אומרת הגמרא, כדי תעני, המקבל עליו לספק סלטות מ-4 ועמדו ב-3, מספק מ-4, מספק מ-4. אם בן אדם קיבל לספק מ-4 ועמדו מ-3, מספק מ-4, מ-3 ועמדו על 4, מספק מ-4. למה שיד הקדש על העליונה? שבזה אנחנו רואים שתמיד יד הקדש על העליונה. וזה הריבית שיש לנו בדבר כזה. שנכון אתה מקבל את הכסף על 4, ואף על פי שהשוק זה יצא ב-3.
רפא פעמה, אחר במאי הסכינה, אחר באבני בניין המסורות לגזבר הסכינה. כדי שמוע דאמר שמוע על בניין בחול, ואחר כך מקדישים. זאת אומרת, יש דבר כזה שנקרא אבני בניין. עכשיו, שהוא מקבל את אבני בניין, כמו ששמוע למח, זה בעצם אמור להיות בחול. והוא יכול, במקרה כזה, לגבי אבני בניין, הוא יכול להזכיר אותם ולהשתמש בהם, וזה אין כאן ריבית אם הוא עשה את זה ביותר מהדבר. אומר רש"י, באבני בניין הסכינה שילווה גזבר מהם לידיעות, אין בהם מעילה, ואין על גזבר לשלם, אלא שליח בעל. אומרת הגמרא, אין בהם תשלומי כפל. אנחנו אמרנו שאין בהם תשלומי כפל, שואלת הגמרא, מינה למילה. איפה לומדים את זה שאין בהם תשלומי כפל? אומרת הגמרא, דתנו רבנן, על כל דבר פשע, כלל. על שור, על חמור ועל סלמה, פרט, וכל הבדה שאמר חזר וקלה. אז אם כן, אנחנו אמרנו, כל דבר פשע זה כלל. על שור, על חמר, עשו, הסלמה זה פרט. על כל הבדה שאמר כי הזה חזר וקלה, על כל הפרט, כל הידה דנה כאן הפרט. מה הפרט מפורש דבר מטלטל בגופו ממון? על כל דבר מטלטל בגופו ממון. אז כמו שהפרט זה דבר מפורש ודבר מטלטל בגופו ממון, על כל דבר מטלטל בגופו ממון. יצאו קרקעות שאינם מטלטלים. יצאו עבדים שהוגשו לו קרקעות, יצאו שטרות שאף מי שמטלטלים אין גופה ממון, שאנחנו אמרנו שהגוף של המטלטלים זה לא עושים עם ממון. הקדשות, אמר כך, ראהו ראהו ולא הקדש. לגבי הקדש, אמר התורה, ראהו וראהו ולא הקדש. אז במילים אחרות, לגבי, אנחנו אומרים לגבי קרקעות ולגבי עבדים, למדו את זה, למדו את זה בכלל לא פרט וכלל, ולגבי הקדשות נאמר ראהו. כתוב, ולא תשלום ארבע וחמישה, מה הייתה? מה תשלום ארבע וחמישה, אמר רחמנה, ולא תשלום שלושה וארבעה. אם אתה רוצה להגיד שאין להם כפל, כמו שאנחנו אמרנו, אין להם כפל, למה? כי אין להם כפל, אז תשלום ארבע וחמישה זה על הכפל, אז ארבע וחמישה זה אחרי הכפל, אז אם בלי הכפל, זה שלושה וארבעה. שומר חינם אינו נשבע עליהם, שואלת הגמרא, מינה למילה, מאיפה יודעים ששומר חינם נשבע עליהם? נתנו רבנן לגבי שומר חינם נאמר, כי ייתן לי של ראהו כלל, כסף וכלים פרט. אומרת הגמרא, וגונב מבית האיש חזר וכלל. יש לנו עוד גרסה שלא אומרת וגונב מבית האיש, אלא לשמור חזר וכלל. אומרת הגמרא, הכלל הוא פרט וכלל ליד דנדנה כאלה פרט. מה הפרט מפורש? דבר מטלטל בגופו ומון. אף כל דבר מטלטל בגופו ומון. אז זאת אומרת, כמו שאנחנו אמרנו לגבי הפרט, זה דבר מטלטל בגופו ומון. אף כל דבר מטלטל בגופו ומון. אז אם כן, אומרת הגמרא, יצאו קרקעות שאינם מטלטלים. יצאו עבדים שהוגשו לו קרקעות, זה למדנו את כלל ופרט וכלל. יצאו שטרות שאף פי שמטלטלים אין גופם ממון, מכיוון שגם השטרות, הגוף שלהם לא ממון, זה רק ראיה בעלמא. הקדשות, אמר כך ראהו, ראהו ולא של הקדש לגבי הקדש, לא מדבר כלל ופרט וכלל, אלא נאמר ראהו וראהו ולא הקדש של הקדש. אנחנו אמרנו, שא שכר אינו משלם, דהיינו שומר שכר לא משלם, שואלת הגמרא מינה למילה, מאיפה לומדים ששומר שכר לא משלם עליהם אם נגנב? נתן לו רבן נקי, תני של ראהו כלל. חמור שור עושה פרט, כל בהמה לשמו חזר וכלל. אומרת הגמרא, כלל ופרט וכלל, עד אין כן לפרט. מה הפרט מפורש דבר מטלטל בגופו ומון? כמו שלגבי הפרט זה דבר מטלטל בגופו ומון, אף כל דבר מטלטל בגופו ומון. אז אם כן, יצאו קרקעות שאינם מטלטלים, יצאו עבדים שהוגשו לקרקעות, יצאו שטרות שאף מי שמטלטל אין גופו ומון. אז כל זה למדנו בכלל ופרט וכלל. הקדשו, אמר כך ראהו, ראהו ולא של הקדש. אז עד כאן למדנו את החלק הראשון של המשנה לגבי ראהו ושל הקדש. אנחנו נראה בסייעתא בשיעור הבא לגבי שומר חינם אינו נשבע. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. עכשיו בואו נראה את ההלכה. הלווה בריבית האסורה מן התורה היא באופן שבשעת ההלוואה מלווה והלווה מתנים ביניהם שהלווה יפרע יותר ממה שלווה. ריבית זו מכוונת ריבית קצוצה, היינו שכבר בשעת ההלוואה קצבו ביניהם את סכום הריבית שהלווה ישלם. זאת אומרת, ריבית מדאורייתא זה שאני אומר לך, אני מלווה לך 100, סוף החודש תביא לי 120, זה ריבית קצוצה. הריבית אסורה אין בהלוואה של 100 על מנת להחזיר 120, אין בהלוואה של 100 על מנת להחזיר 100, ומלבד זה תוסיף הלווה וניתן למלווה סכום מסוים על כל פרק זמן, כגון על כל חודש שעובר יוסיף עוד 10. זאת אומרת, זה לא ש... אני נותן לך 100 ותחזיר לי 120, אלא נותן לך 100 ועל כל חודש תוסיף לי עוד שקל אחד. ריבית קצוצה אסורה מן התורה, הן כשהמלווה מתנה עם הלווה, והן כשהלווה מצדו מציע למלווה שישלם לו, ריבית ומחמת כן ילווה לו. זאת אומרת, ריבית קצוצה אסורה גם שהוא מתנה, וגם שהלווה מציעו מציע למלווה שישלם לו ריבית. יש אומרים שגם ריבית שנקצבה בשעת הרווחת זמן הפיראון נחשבת לריבית קצוצה אסורה מן התורה. וכן הסכמה, רוב הפוסקים. והגמרא מסבירה מה הכוונה. דהיינו, שאם בשעת ההלוואה, לא קצתו ריבית, אם בשעת שהמלווה תובע את חובו, אומר לו, הלווה, תתחיל לי זמן הפירעון, בוא רציג, תן לך כך וכך. הרי זה בכלל ריבית קצוצה, ואסורה מן התורה. ואף על פי שהריבית לא נקצבה בשעת ההלוואה, מכל מקום, כמי שנקצבה בשעת הרווחת הזמן, אחרי הזמן הלוואה, הרי זה כמי שנקצבה בשעת ההלוואה, ואסורה מן התורה. הוא בא להגיד לנו דבר כזה, לא קצצתי את זה בשעת ההלוואה, אלא קצצתי את זה, אמרתי לך, תחזיר לי עוד חודש 100 שקל. אחרי חודש אני בא, תביא לי את 100 שקל, אתה אומר, נשמע, אין לי 100 שקל בשבילך, אתה יודע מה, תתן לי את זה לעוד חודש ואני אוסיף לך עד 120, זה גם כן, רוב הפוסקים.
כך מביא השח, סוברים שזה גם כן נקרא ריבית קצוצה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.